כבר לא טלפון, זה הפך להיות לדבר שהוא אנחנו. אני עושה הכל עם הטלפון. יש לנו תחושת שליטה, ולמעשה אנחנו משקרים לעצמנו. אני לפעמים יוצא בצוק אנשים, תעזבו את הטלפון. אני קורבן אייפון. צריך לי הרבה חירוגים של היד. זה עונה לנו לצורך של להיות חלק מהעולם. לא ניתן להשוות את האופן שבו אנחנו חיים היום לאיך שחיינו לפני 10 שנים. הרגע המכונן של המכשיר ששינה את העשור הזה היה ב-2007, כשסטיב ג'ובס עלה על הבמה בקליפורניה למסיבת עיתונאים היסטורית. We're introducing 3 revolutionary products. A widescreen iPod with touch controls. Revolutionary mobile phone. And the breakthrough internet communications device. בשנים האלה, כשלכולם כבר היו מחשבים עם חיבור לאינטרנט ואפילו נגני מוזיקה, נראה היה שהכל כבר הומצא. An iPod, a phone, and an internet communicator. אבל אפילו לנוכחים שבאולם בסן פרנסיסקו, נדרש רגע כדי להבין את מה שהתרחש על הבמה. An iPod, a phone. Are you getting it? These are not 3 separate devices. This is 1 device. And we are calling it iPhone. חודשים יעברו עד שהאייפון יגיע לחנויות ולציבור שישתוקק לגעת בו. I got the phone. I love it. בתוך 2 שנים פחות או יותר הוא יגדיר מחדש את המושג טלפון חכם ואת החיים על פני הכדור הזה, וכך מתחיל לו העשור של האייפון. זה השתנה ככה ברגע? כן. מאותה נקודה הכל השתנה. אז מה עשתה לנו המיידיות הזאת? האם החיים שלנו הפכו לטובים יותר? איך נראו פה 10 השנים האחרונות שהדביקו לכף היד את הטלפון? ואיך הן שינו אותנו. I push the home button right here and I'm home. שינוי היה שנה וחצי אחרי, מתי שזה הפך להיות לפלטפורמה, שנוצרו אפליקציות. אפליקציות טיפשיות לחלוטין בהתחלה, היה את האייפון, שהיית יכול לעשות פו, והמסך היה משתנה. עד לכיום אפליקציה כמו ג'וי-טיונס, שב-$100 לשנה מלמדת אותך לשחק ותוך כדי זה ללמוד פסנתר. אז האפליקציות זה המלך. לאט לאט המכשיר הזה לא רק הרחיק אותנו מהמחשב האישי, אלא גם הרג מכשירים והפך אותם ליישומונים בגודל אצבע. המחברות, הרדיו, המצלמה ואפילו ה-GPS החדשני הפכו לריבוע קטן על המסך, וריבוע אחד, הוואטסאפ, ישנה את האופן שבו מתנהלים החיים בעולם ובעיקר בישראל. חברה במשהו כמו 8 קבוצות וואטסאפ. איזה? יש משפחה, חברות. לקוחות, עבודה, צבא. ושל התושבים בפרדיסיה. מה זאת אומרת? כל פרדיסיה בקבוצת וואטסאפ אחת? כן. מי שכח לפנות הזבל? לא, גם מתכונים, ואיזה בעיות אם יש, ואיחולים לימי הולדת. דברים מהסוג הזה. אני יצאתי מהקבוצה של פרדסיה למשל. לא יכולה לעמוד בעומס הזה. הדבר הכי חשוב באפליקציות, בטלפון, בכל דבר טכנולוגי, זה איך אתה מפיץ. וגרופס הפך את זה למנגנון הפצה. כי אם אני רוצה שכל הילדים בגן, ההורים שלהם, יהיו על הקבוצה הזאת, אני צריך שלכולם יהיה וואטסאפ. הודעת וואטסאפ, אנחנו מרגישים נוח לשלוח בכל שעה ביום, ואנחנו לא רק שולחים את המסר שלנו, אנחנו גם רואים אם הנמען או הנמענת היו מחוברים, אם הם מקלידים. כולם עוקבים אחריך אם אתה עונה או לא עונה. ואוי ואבוי להם אם הם ראו את ההודעה ומתעלמים. מסתבר שהווים הכחולים זה דבר שהרס המון המון זוגות שנפרדו בגלל הסיפור הזה. עצם זה שיש את הווים הכחולים, אז אני יודעת שהבן אדם השני ראה את ההודעה. אם הוא ראה את ההודעה ולא עונה לי, אז קרה משהו. ואז המון אנשים מתחילים להיכנס לחרדות ומתחילים להריץ תסריטים של למה הוא לא עונה לי, הוא לא רוצה. אבל בואו נניח להתמרמרות על הוואטסאפ, הטלפון החכם היה ועודנו הגשר שלנו לקדמה. וואו.
בזמן שהטלפון הפך לחכם, הוא גם שינה את התקשורת הבין-אישית. אנחנו מתקשרים באופן כמעט מוחלט באמצעות אפליקציות, ולהסתכל למישהו בעיניים הפך להיות משהו שקורה הרבה פחות. אני לא חייבת לענות לך, אני לא חייבת להיות נוכחת, אני יכולה לענות לך מתי שבא לי, ואם אני רוצה להוסיף איזשהו כוונה לשיחה, אני מוסיפה אימוג'י. בשיחה שלמה אתה צריך להיות איתי נוכח כל הזמן, גם אם טוב לך וגם אם באותו רגע לא טוב לך. אני יכולה לראות בדיוק על מה אתה חושב, אני יכולה להבין את השתיקות שלך. כל זה הולך לאיבוד. אם ניקח היום בחור בן 21 ונצניח אותו ב-2010, איך הוא ייראה לנו? אני אגיד מילה שאני אומרת אותה בקושי רב, אבל זה היה נראה לנו על הרצף האוטיסטי. הטלפון החכם שהולך איתנו לכל מקום שינה את איך שאנחנו מתנהגים. תראו מה קרה לחוויית הבילוי בבר. שים החוצה. הפעם הזו שישב כאן מישהו בבר ומישהו שם בחוץ והם נפגשו פה על הבר, אתה זוכר את זה? כן. מה זו רגע, הם היו בטינדר? הם היו בטינדר. אתה הולך לפי מרחק. נכון. איפה אתה נמצא? נו, פחות ממאמת. זה היה שבת והם יזלו כאן וציפו את זה לבר מזה, היה מדהים. נפגשו דרך הטלפון, ואמר, מה, גם אני אני לפעמים יוצא בצעות אנשים, תעזבו את הטלפון. פעם היינו יוצאים לבר, היינו רואים בחורה נחמדה, היינו מתחילים את זה. המטרה של כל אפליקציות ההיכרויות... שתחזור בפעם הבאה. ברור. עכשיו, איך תחזור בפעם הבאה? אם אתה תכיר מישהי, אתה כנראה לא תחזור בפעם הבאה. אם אתה תתחתן עם מישהי, אתה תעזוב את האפליקציה. הן לא צריכות את זה. ולכן הן בונות את הממשק שלהן כמו משחק מחשב. כשאנחנו לוחצים ימינה ושמאלה, עצם זה שאני פוסל מישהי, זה לא משנה אם היא רצתה אותי או לא. גורם לי לחוש, אני גבר גבר, ואני לא רוצה להפסיד את התחושה הזאת. מסתבר שהתחושה הזאת היא הרבה יותר טובה מלמצוא בן זוג. הטלפון החכם הפך את קלישאת העולם בכף היד למציאות, אבל אף אחד לא בדיוק הכין לכך את כף היד שלנו. אני קורבן אייפון, קורבן אינסטגרם, קורבן וואטסאפ. לפני שנה הרגשתי נימוליות בין אצבע 4 ו-5 ביד. ממש תחושה שבאה והולכת, משהו שמאוד מאוד גם מביל אותי. בסופו של דבר עשיתי ניתוח, פתחו לי פה את התעלה. כפות הידיים שילמו במידה רבה את המחיר על שפע התכונות שהתרכזו למכשיר הקטן. 50% מהאנשים מדווחים על כאבים בצוואר, יותר מ-70% מדווחים על כאבים בגפה העליונה, חלק גדול זה באמת בכתף, במרפק, והרבה בשורש כף יד ובאגודל. אפשר אולי להפחית מעט את השימוש, אבל אי אפשר להפסיק. תעשיות שלמות, בעיקר אלה שנסמכות על תקשורת ורשתות חברתיות, מתנהלות היום בטלפון החכם, ואי אפשר להניח אותו אף לא לרגע אם אתם רוצים לעמוד בקצב. אנחנו גם מנהלים היום איזה אזור 15 עמודי אינסטגרם. אתה יודע מה זה לעלות ל-15 עמודים כל יום פוסט, סטורי, לקדם אותו? הכל קורה מהאייפון. יאללה, נראית אותה בעד. שקט בבקשה. ואילו צלמים מקצועיים מרשים לעצמם היום לוותר על המצלמות הישנות והציוד הרב שלהן ולעבוד עם מצלמות של טלפונים סלולריים. מכרתי את כל המצלמות שלי. אין לי יותר מצלמות קונבנציונליות. אני עושה הכל עם הטלפון. צילומי אדיטוריאליים, כתבות לצילומים מסחריים, לצילומים על סט. והמכשיר הזה דווקא נותן לי להיות נורא נורא מהיר ולקלוט את הרגע בצורה הכי מהירה שיכולה להיות, לעשות את כל הפעולות הכי מהר שבעולם. וזה גם נורא קליל, זה כאילו אתה פשוט שולף את זה ויורה. פה הכל יותר זריז, הכל יותר מהיר, ולדעתי זה הרבה יותר מתחבר לעולם שאנחנו חיים בו היום. אי אפשר להתחרות במהירות הזאת. בסיומו של עשור, הטלפונים החכמים מחפשים את השלב הבא שלהם. הם פונים לעולם הרפואי, מחליפים לאט לאט את הכסף ואת אמצעי התשלום ברחבי העולם, ומוסיפים לעצמם עוד ועוד חיישנים שעדיין לא לגמרי ברור איך הם ישמשו אותנו. בפיקסל 4 יש לך רדאר. אתה יודע במה משתמשים ברדאר הזה? בשביל להעביר שירים קדימה ואחורה. יש לך רדאר, יש לך טלפון עם רדאר, בשביל שאתה תוכל לעשות ככה בשביל להזיז את השיר. ומה תהיה הטכנולוגיה שתשנה את העשור הבא? אז הפלטפורמה הבאה אחרי טלפונים זה וירטואל ריאליטי, וזה ההתחלה של ההתחלה של ההתחלה, אבל סוף סוף עובד, שם את זה, אתה באמת מאמין שאתה שם. זה יש לי כבר בבית ואני ישן פחות בלילה בגלל שאני משחק בזה. יכול להיות שבעוד 10 שנים, כשנשב לסכם עשור, אולי לא באמת נשב ביחד, המציאות המדומה מתדפקת על הדלת ונושאת עם השק של הבטחות. אם אי פעם יהיה רובוטים שתוקפים את ניו יורק, אני ממש טוב בלהרוג אותם.
ושק של חששות. הרי אנחנו יודעים שבוטים יחליפו המון פונקציות אנושיות משמעותיות, כלומר המון משרות ילכו ויעלמו. עכשיו, מה יעשו האנשים האלה? או שהם בעצם ייקחו סמים, או שהם יהיו בעולם המציאות המדומה, כי עולם המציאות המדומה יהיה טוב יותר מבחינת התגמול שהמוח שלנו ירגיש מכל דבר אחר בעולם הפיזי.